להגיע לג'אמפר קצר. עכשיו ריבוד כדור של דונטה סמית, סיגרס יוצא קדימה, אפילו מניח לי טוב, אבל סיגרס יסיים את זה לבד, לא יסיים את זה לבד, כי סורקין מגיע מאחור. סבב מחויב, היה יודע שמהמהלך הזה כאן, אתה חוסם את הדרך של סורקין. אתה רץ במקום שסורקין לא יכול לעקוף אותך. רואה פניני, לד איזה אור, מקפיץ מעליו את אותלו אנטר, הסיבה שם של בלייזר. בריינט עכשיו בצד השני, גומר את זה בשתי נקודות. צ'וברוויץ' שם את היד, צ'וברוויץ' עם עוד פעולה טובה, וצ'וברוויץ' נחסם מאחור בצורה מדהימה. בואו נראה שוב את המהלך האחרון, צ'וברוויץ' שם שם את היד. כאן הרבה שעובר את קו החצי בזמן, ומאמר על הכניסה הזאת. תראו את החסימה של גריפין, והנה מתפרט את הצד השני, אגדה, נתקל שם בבטימור, משתלט על הכדור, נותן לגריפין! ואיזה מהלך ענק! האיש עם מה שעושה ככה עם היד, קרמלו. כן, קרמלו. הנה ווייזי בחטיפה, מגיב החסימה! התעופף כדי לעצור את ספנסר ווייס. בורדיון. נותן את זה לדזהו, וגריפין מנסה לעצור אותו. אי אפשר להגיד שהקצב הזה גם לא מושפע מקהל, הקהל פה מדליק את הכל. מאיבוד הכדור הזה כאן, עד ההתעופפות האדירה הזאת של מגי. גלבוע במתפרץ את 3-2, זיו, הכדור מתבלבל לו בין הידיים, ועכשיו יהיו נקודות ראשונות של תימור, לא ממש לא! איזו חסימה של תומאסון! השיא החסימות... הוא 17, קודם כל החסימה של המשחק, זה בשבילי מהלך המשחק, הספיריט של גלבוע, תראה הירידה המטורפת של תומאסון להגנה והחסימה נ... תקמנו קצת בנערי הראשון לציון, היינו אמורים לדבר עליו במאצ'אפ בפתיחת המשחק. יואו, תראה את החסימה הזאת של פרימן על טיישון תומאס, שאומר לו, אתה לא מטביע לי בכזאת קלות אצלי בבית, ועכשיו עשו עליו עבירה. חיפה קוסה מוסרת, תראה את זה. פרימן הוא שחקן הגנה, זה היה הטיקט שלו גם ב-NC State וגם נורת קרוליינה סטייט. פלויד על הריבאונד, ממהר קאזנס לאחד על אחד בשיבת פלט מאחורה ונחתם אלי קריימר, אבל הכדור הזה חוזר לג'י.איי בפלויד. קריימר היה עצום במחצית הראשונה בהתקפה, אלו מהלכים שיכולים לנצח את המשחק להפועל ירושלים. החסימה הזו ולאחר מכן ההגנה על בלקשיר שגרמה לצעדים, מהלכים של משחק. והכדור הזה אצל קולשוב, הנה כדור, שימו לב, אף אחד לא יורד, אביבי, אין נקודות, עוד ניסיון, וזהו זה. נס ציונה מגרדת את הניצחון, גודס לא מאמין. אביבי נראית חסימה חוקית של מילר. בסוף משאיר ללוקאס לנהל את ההתקפה הזאת. שוב לוקאס, סקוט בן שניים, איזה גג חוטף. ג'ו אלכסנדר, אותו כבר עם עוד גג, איזה יופי! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.